בעזרת השם נתחיל היום ללמוד תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ד' בחלק ראשון, בחלק ראשון התורה נקראת אנוכי השם אלוקיך רבנו מתחיל את התורה ואומר כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו זאת הבחינה היא מעין עולם הבא כמו שכתוב בתהילים בשם מעלל דבר באלוקים מעלל דבר מה הכוונה בשם מעלה דבר באלוקים? בשם זה הנהגת הרחמים ואלוקים זה הנהגת הדין בין אם יש עליי אומר דוד המלך בין אם יש עליי הנהגת הרחמים בין אם יש עליי הנהגת הדין בשניהם אני מודה לקדוש ברוך הוא וזאת הבחינה שאדם משיג את זה היא מעין עולם הבא כמו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה בגמרא במסכת פסחים הגמרא אומרת ביום ההוא יש פסוק ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד שואלת שם הגמרא ועכשיו הוא לא אחד מה זאת אומרת ביום ההוא לעתיד לבוא השם יהיה אחד ושמו אחד ומה עכשיו? אז הוא מתרץ את הגמרא ותרצו חכמינו זיכרונם לברכה עכשיו מברכים כשקורה דבר טוב מברכים ברכת הטוב והאמיתי ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם הטוב והאמיתי ושקורה חלילה איזושהי צרה הדבר לא טוב אז מברכים ברכה אחרת דיין האמת זאת אומרת שעכשיו יש לנו שתי ברכות ברכה למקרה טוב וברכה למקרה רע אומרת הגמרא ולעתיד לבוא יברכו רק ברכה אחת לא יש שתי ברכות רק הטוב והמטיב למה כי כבר לא יהיה כבר אף אחד לא יברך דיין האמת העומק הדבר למה לעתיד לבוא לא יברכו שתי ברכות אומרת הגמרא מכיוון שלעתיד לבוא לא יהיה מציאות של מקרה רע. איפה זה מתחיל שאין מציאות של מקרה רע? שאדם מבין שבאמת אין רע. גם עכשיו כבר אין רע. אבל עדיין אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא מרגישים את זה. אז עכשיו אנחנו צריכים לברך שתי ברכות, אחד על הטובה ואחד על הרע. אבל לעתיד לבוא הכל יהיה הטוב או ולא רק על מה שיקרה אז נברך הטוב והאמיתי, אלא גם למפרע, חורנית גם נברך על הכל, על הכל הטוב והאמיתי. מדוע? כי אז נשיג שבאמת מעולם לא היה שום דבר רע. הכל היה תמיד, הכל היה תמיד לטובה. עכשיו קצת צריך להתבונן בדבר הזה, בהמשך הרבנו אומר עוד משפט אחד, וכשיודע זאת זה נקרא ידיעה שלמה. כי עיקר הדעת זה אחדות של חסדים וגבורות. כמו שכתוב הרבה בכתבי רבנו הארי ז"ל, שהעיקר העבודה שלנו זה אחדות חסדים וגבורות. ומה זה אחדות חסדים וגבורות? היינו שלא יחלוק בין חסד לדין ויברך על הכל הטוב והאמיתי וזה נקרא השם אחד ושמו אחד קצת צריך להתבונן במה שרבנו אומר פה בתחילת התורה כי למעשה הדברים האלה של רבנו זה למעשה יסוד ושורש כל העבודה של האדם היהודי בעולם הזה רבנו קורא לדעת, לדעת אמיתית איך רבנו קורא לדעת אמיתית? רבנו אומר מה זה דעת אמיתית? שאדם יודע שגם המקרים הנעימים שקרו לו וגם המקרים הלא נעימים שקרו לו הכל זה לטובתו הנצחית. נתבונן קצת, יש מושג שאנחנו רואים אותו הרבה מאוד למעשה התורה מלאה במושג הזה הכוונה בתורה בתורה שבעל פה בדברי כל הצדיקים במשך הדורות יש מושג שנקרא דעת מה זה דעת בעצם מה זה המושג שנקרא דעת אם, נקרא, אם נגיד שזה מחשבה יש מושג שנקרא חוכמה ובינה אדם חושב ומתבונן, אז מה זה דעת? דעת זה החיבור בין המוח לבין הלב. הדעת זה נקרא חיבור בין המוח והלב. משה רבנו אומר לנו בתורה, מה עיקר העבודה שלנו בעולם הזה, וידעת היום והשיבות אל לבבך, כי השם הוא האלוקים. האדם בא, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה. בעולם הזה, העולם מלא הסתרות, מלא ניסיונות, קשיים, כל אחד עובר מסכת חיים וסיבובים בעולם הזה במשך 70-80 שנה עד מאה עשרים ועכשיו לאחרונה התחילו להגיד בברסלב עד מאה ארבעים ושמונה אז מישהו אמר לי אמרתי עד מאה עשרים הוא אמר לי לא עד מאה ארבעים ושמונה אז שאלתי אותו מה הכוונה אתה רוצה לחיות מאה ארבעים ושמונה שנה או שאתה מתכוון להגיד עד מאה ארבעים ושמונה עד שתגיע להיכל של רבנו <laughs> אז הוא אמר לי הכוונה להגיע להיכל של רבנו עד מאה ארבעים ושמונה זה הכוונה עד, עד שהם מגיעים להיכל של רבנו אז אנחנו נשלח, נשלחנו לעולם ומלא מלא הסתרה וככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי לתת לנו מקום לעבודה וגם לנסות אותנו ובאמת מה הניסיון שלנו בעולם הזה? יש את התורה התורה יש את המצוות יש חוכמה בתורה חוכמה עצומה אינסופית. סופית אבל צריך לדעת התכלית זה לא הלימוד התורה והמצוות לימוד התורה והמצוות זה דבר מאוד חשוב אבל זה לא התכלית אלא זה הכלים שלנו להגיע אל התכלית ומה התכלית? התכלית היא להכיר את הקדוש ברוך הוא מפה מהמציאות של העולם הזה מלאכים אין להם בעיה להכיר את הקדוש ברוך הוא מדוע? אין הסתרה שם אמנם אם נדייק יש הסתרה מסוימת ובהמשך נראה קצת מה זה ההסתרה של המלאכים אבל ודאי שזה לא הסתרה של העולם הזה אין מלאך שאומר שחס ושלום אין את הקדוש ברוך הוא, שם הם רואים את זה, למעלה הם רואים את זה באיתגליה, שיש את הקדוש ברוך הוא, אבל בעולם הזה כל העולם זה מלא הסתרות, אנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה? שלח אותנו לעולם של הסתרה, כדי שכל העבודה שלנו על ידי התורה, על ידי התורה והמצוות נלמד להכיר את הקדוש ברוך הוא, אז יש, זה השליחות שלנו, השליחות שלנו זה פה, שהעולם נראה כביכול בהסתכלות חיצונית שטחית זה נראה כביכול עולם כמנהגו נוהג ויש איזה מידה אפילו של הפקרות בעולם הזה אם מישהו עושה דברים לא טובים אז יכול להיות שהוא מצליח זה רק, הכל זה זה רק נראה לעין אבל אנחנו רק עם ישראל רק נשמות ישראל מסוגלות לרדת למציאות כזאת של הסתרה ולפקוע את המסך של החיצוניות ואז להתחיל להגיע לפנימיות שהפנימיות זה לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא מולך בעולם. זה תכלית העבודה שלנו בעולם הזה. האדם יהודי בא לעולם בשביל להכיר את זה. כל השאר הדברים, ברגע שאדם, הצעיר קצת, אז בוער בתוכו דמים, והוא רוצה מאוד להצליח בעולם הזה. הוא רוצה שיהיה לו הרבה כסף, הרבה כבוד, הרבה מעמד. אם הוא יזכה להיות, אם הוא גר בחולון, הוא רוצה בהתחלה להיות סגן ראש עיריית חולון, אחר כך הוא רוצה... אחרי שנתיים שהוא ראש עיריית חולון הוא רוצה להיות ראש עיריית חולון אחרי עוד שנתיים הוא כבר רוצה להיות חבר כנסת כל אחד מחפש פה הצלחות בעולם הזה אבל צריך לדעת הצלחות בעולם הזה אם אדם רבינו אומר בתורה י"א חלק שני תורה י' או י"א חלק שני מה שהעולם רחוקים מהשם יתברך מהאמת זה מחמת שאין להם הדעת רצים, רצים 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 בעולם הזה ורגע אחד לא עוצרים ורוצים ותגיד לאן אתה רץ לאן אתה רץ? אם תזכה, אז תהיה בגיל 75 במקרה הטוב עם מקל, במקרה קצת פחות טוב על כיסא גלגלים ואיזה תאילנדי אחד יוביל אותך ברחוב ויוסיף אותך רבע שעה ביום שתספור אוטובוסים שעוברים ברחוב. <laughs> לאן אתה רץ כל כך מהר? מילא אמרתי למישהו, אחד שכזה משתתף בתחרויות ריצה של העולם הזה, הכוונה אלה, כמה שיותר כסף, כמה שיותר הצלחה אמרתי לו תראה אתה יודע אני אגיד לך את האמת אם היית חי 700-800 שנה כמו בדורות הראשונים נו אולי זה שווה 100 שנה תרוץ אחר כך 600 שנה תהיה מפורסם תהיה לך כסף אבל אתה עד שתספיק לגמור את הריצה הזאת אתה כבר זה כבר איזה תאילנדי לוקח אותך על כיסא גלגלי אז לאן אתה רץ שיהיה לך כיסא גלגלי משופר שתקנה מרץ הזה של הכיסא גלגלי לאן אתה רץ אז זה אומר רבנו זה רק בגלל שאדם לא חושב וזה חמש דקות אדם ירשום חמש דקות תראה כמה שהעולם הזה זה שטויות והבלים אבל באמת מצד עצמו הוא מאוד מטעה ומאוד מפתה ומבלבל אותנו ובאמת כל הקדוש ברוך הוא שלח אותנו למציאות כזאת שנזכה, שנזכה לשמוע קולות שבאים אלינו מאחורי המסך כי הקדוש ברוך הוא משמיע לכל יהודי רמזים הקדוש ברוך הוא שולח לנו רמזים שאני קיים אני נמצא תראה תסתכל קצת על העולם ביישוב הדת פתאום כל אדם יראה שיש את השם. אז זה, זה קודם כל נשלחנו לעולם. אבל הרבינו פה אומר לנו יסוד גדול שלמעשה הוא היסוד של כל התורה. זה שאדם ידע שיש את הקדוש ברוך הוא זה חשוב מאוד, אבל זה עדיין לא השלמות. מדוע? כיוון שיש מדרגות מדרגות בלהכיר את הקדוש ברוך הוא. ויש שתי מדרגות כלליות בלהכיר את השם. אנחנו באנו לעולם הזה להכיר את הקדוש ברוך הוא ואנחנו יכולים על ידי התורה והמצוות והצדיקים אנחנו יכולים בעולם הזה אנחנו יכולים בעולם הזה ל, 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 ללמוד להכיר את הקדוש ברוך הוא אבל מה אנחנו צריכים בעצם להכיר? אוקיי, okay, צריך להכיר אותו מה אנחנו בעצם צריכים להכיר בקדוש ברוך הוא? נתבונן בדבר הזה דרך מצווה שהיא למעשה יסוד התורה מה זה יסוד האמונה? מה זה המצווה של יסוד האמונה? קריאת שמע. בוא נתבונן מה אנחנו אומרים בקריאת שמע. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. בוא נתבונן בתוכן של קריאת שמע. מה אנחנו בעצם אומרים בקריאת שמע. שמע ישראל, זה כתוב בגמרא, אנחנו פונים עכשיו אל עצמנו ולכל נשמות ישראל שיקשיבו למה שאנחנו הולכים להגיד. אז ישראל זה רק להתעורר להקשבה. מה להגיד? או עכשיו אנחנו רוצים להשמיע משהו. בקריאת שמע אנחנו משמיעים משהו אז אנחנו אומרים שמע ישראל קודם כל אנחנו וכל נשמות ישראל ככה צריך לכוון שאנחנו וכל נשמות ישראל מתעוררים עכשיו להקשבה אם אדם מכוון על כל נשמות ישראל יכול להיות שיש איזה יהודי עכשיו שנמצא בחוף בתאילנד פתאום הוא ישמע את מה שאתה הולך להגיד עכשיו כי זה דיבורים של הנשמות השם אלוקינו השם אלוקינו מה זה השם אלוקינו מה הכוונה שאנחנו אומרים השם אלוקינו בקצרה נגיד שלקדוש ברוך הוא יש כמה שמות השם אלוקים שם אדנות אל שדי וכולי כל השמות האלה בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך כל כך הרבה שמות למה שלא נפנה אליו בשם אחד למה אנחנו צריכים פעם לקרוא לו יוד קי וף פעם אנחנו קוראים לו א' ד' נ' י', אדנות לפעמים אנחנו קוראים לו אלוקים בשביל מה צריך כל כך הרבה שמות כתוב בזוהר הזוהר הקדוש מסביר כל שם ושם זה מלמד אותנו על איזשהו סדר הנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם השמות של הקדוש ברוך הוא, כוונת, כוונת הדברים זה סדרי ההנהגה, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו ומנהיג את העולם. כשאנחנו אומרים השם אלוקינו, אנחנו אומרים פה דבר, אומרים, המשמעות של, ה, של המילים השם אלוקינו משמעות גדולה מאוד. השם שהוא מהווה את כל הבריאה הוא בא לכוחות כולם. זה הכוונה השם אלוקינו. מה הכוונה הוא בעל לכוחות כולם? כשאנחנו אומרים הוא בעל לכוחות כולם, מה הכוונה? הכוונה אין שום פעולה בבריאה מהפעולה הגדולה ביותר עד הפעולה הקטנה ביותר שזה לא הקדוש ברוך הוא. מגלקסיות עד עלי נופל זה הקדוש ברוך הוא. כל הפעולות כל המציאות שקורית זה הקדוש ברוך הוא בעצמו ואין עוד מלבדו זה השם אלוקינו. זאת אומרת אין שום כוח אחר פועל בעולם חוץ מהקדוש ברוך הוא זה הכוונה השם אלוקינו. אם אמרנו את זה שהקדוש ברוך הוא הוא בא לכוחות כולם ופועל כל הפעולות ועושה את כל הדברים הנמצאים מה עכשיו אנחנו אומרים השם אחד אמרנו השם אלוקינו שמע ישראל השם אלוקינו הוא בא לכוחות כל העולם אין שום מציאות חוץ מהקדוש ברוך הוא מה עוד אנחנו צריכים להגיד השם אחד בשביל מה להגיד את השם אחד זו שאלה שאלה גדולה אם אמרת במילים השם אלוקינו וזה הכוונה האמיתית שאין שום פעולה ושום כוח ושום אף אחד לא עושה שום דבר חוץ מהקדוש ברוך הוא עושה את הכל מה עוד צריך להגיד שאנחנו אומרים השם אחד למה רוצ... למה בקריאת שמע אנחנו צריכים גם להגיד השם אחד ובאמת יש פה יסוד מאוד גדול יסוד מאוד גדול בדבר הזה כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל יש לנו שאלה בוא נעצור רגע בשמע ישראל השם אלוקינו השם עושה את הכל עכשיו בוא נשאל שאלה על זה השם עושה את הכל? כן, התשובה שהשם עושה את הכל. עכשיו תגיד, תגיד לי ככה, כמה מכל מה שהוא עושה, כמה לטובה, כמה לא כל כך לטובה. אז אפשר להגיד, אם, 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 אם נענה תשובה אמיתית מהלב, אני אגיד לכם, מה תהיה בדרך כלל, האדם ירא שמיים, אם הוא יגיד תשובה אמיתית, מה הוא מרגיש בלב, אני אגיד לכם מה תהיה התשובה. 95%, 93%, הכל לטובה. באמת, באמת הוא בסדר. מנהיג את העולם, באמת, ברחמים וחסדים. טוב מה עם החמש אחוז הנותרים? על זה יש לי ספק על החמש אחוז אני לא רוצה להגיד במפורש אבל יש לי איזה ספק מה הספק? אז דיברתי עם איזה מישהו הוא אמר לי תראה אני אגיד לך מה הספק שלי ברור השם יש לי משפחה ברוכת ילדים יש לי שמונה ילדים שאמר לי כן ירבו ואני אגיד לך כל חודש חסר לי לפרנסה של הבית אלף חמש מאות דולר אלף חמש מאות דולר היום זה בערך חמשת אלפים חמש מאות שקל חסר לי בין חמש לשש אלף שקל כל חודש. אני אגיד לך את האמת, הוא אמר לי, אתה יודע מה, הוא רוצה מאה שהוא יהיה בסדר. למה הוא לא נותן לי את הששת אלפים שקל האלה? אתה, לא רוצה מה אני, מה ביקשתי את הששת אלפים מה, לקנות uh, מטוס פרטי? לא מטוס פרטי, אני לא רוצה מותרות, ברוך השם אנחנו משפחה צנועה, אבל למה כל חודש אני צריך להילחם בחסרון של חמשת אלפים שקל? בחמשת אלפים שקל האלה זה החמש אחוז שהקדוש ברוך הוא, אני לא יודע, לא נעים לי להגיד אבל לא היה יכול להיות יותר טוב אם הוא היה משלים לי את החמשת אלפים שקל האלה. או לדוגמה ילד עושה קצת בעיות, הוא לא מתנהג, כל יום שולחים אותו מהבית ספר, מהחדר עם איזה מכתב, הוא לא מתנהג יפה, תגיד אם הוא היה מסכן הילד, לא, לא, ילד, לא שהוא ילד רע, פשוט יש לו בעיות קש, קשב וריכוז, אולי צריך לקחת רטלין, מה אני צריך לתת לילד שלי רטלין? בוא נוריד לו לא את הריטל, מה הקדוש ברוך הוא לא, לא יכול לעשות, הוא כל יכול. על החמש אחוז הזה יש לנו ספק. אם הכל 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 לטובה, יש לנו ספק בחמש אחוז הזה. השם אחד זה בדיוק החמש אחוז האלה. מה זה השם אחד? השם אלוקינו עושה את הכל. אבל בשם אחד אנחנו מודיעים עוד הודעה, שכל מה שהוא עושה במאת אחוזים זה הכל לטובה. אין שום שיעור בנקודה הזאת שזה הכל לטובה. השלמות, של האמונה היא בנויה משתי דרגות, שתי מדרגות. מדרגה אחת שהשם עושה את הכל. מדרגה שנייה גם שכל מה שהוא עושה זה הכל לטובה. לכאורה אם, האם אנחנו אומרים זה הפירוש? בסדר מקבלים, לא מתווכחים עם רבי נחמן מברסלב, לא מתווכחים עם משה רבנו, לא נתווכח עם הרמב״ם, לא נתווכח עם כל הצדיקים. זה, בוא נלמד את זה. אדם ייקח ספר שמסביר את זה הוא ילמד טוב את הספר, אחר כך ילך לרבנו ארי, כתוב ברבנו ארי גם כן עוד סודות על הדבר הזה, אדם ברוך השם כל יהודי מוכשר, אחרי יומיים של ישיבה על שני ספרים, אדם יכול למסור שיחה כל יום לאלף איש, איך האמונה, זה השם עושה את הכל והכל לטובה, ברוך השם יהודי זכה לשלמות האמונה, וברוך השם אנחנו מדברים עכשיו על יהודי שכבר מוסר כל יום שיעור לאלף איש, אבל בחיים היומיומיים שלנו זה רק יזרקו לנו איזה חץ אחד. לא, לא ילך בדיוק כמו שרצינו. פתחנו איזשהו עסק, מה זה בנינו על העסק הזה? ואתה יודע, אתם יודעים איך היום כשאדם פותח עסק, ובדיוק עכשיו יש איזה סיס דיודי שאני מכיר אותו טוב, אנחנו ידידים טובים, בדיוק הוא פותח עסק. אז הוא מספר לי על העסק. אמר, אמרתי לו, אחרי כמה פעמים שהוא דיבר איתי, אמרתי לו, אתה יודע, אתה חבר טוב שלי, אבל אני רוצה להגיד לך, אתה חי בדמיונות אתה היית, יכול, אתה היית צריך ללכת להיות במאי בהוליווד, לא, לא לפתוח עסק. הוא נעלב, הוא אמר לי, למה? אמרתי לו, אתה כבר הלכת שנתיים קדימה, ראית כבר את כל העסק שלך מצליח משגשג, אתה כבר עושה חשבונות על הצד הזה שאתה כבר כל חודש מרוויח 180-200 אלף שקל, אתה כבר בונה את החיים שלך על השלב הזה. אמרתי לו, מה, אתה יודע מחר בבוקר מה יהיה? אז ה... אז הוא אמר לי, מה, אני טועה בזה? אמרתי לו, לא, אתה לא טועה בזה, אתה מדומיין לגמרי, אמרתי לו. היית צריך לכתוב סרט, תסריט להוליווד, לא לפתוח עסק. האדם רץ עם המחשבה, הכל קדימה. העבודה שלנו בעולם הזה, העבודה שלנו בעולם הזה זה ללמוד, להכיר שני דברים. דבר ראשון, איך השם עושה ופועל בכל, אבל הכי הכי קשה זה איך הכל לטובה. וכשאדם מקבל את האכזבות בחיים ומקבל את הביזיונות וברוך השם זה אנחנו זוכים שאין יהודי שאין לו ניסיונות ואין יהודי שגם אין לו ביזיונות. ביזיונות זה כוונה לאו דווקא שמישהו בא ומבזה אותו שגם זה מצוי היום ברוך השם זה לא חסר אבל גם כל הכישלונות זה גם סוג של ביזיונות. באים ומבזים אותנו. ברגע שבאים ומצערים אותנו מבזים אותנו מה אנחנו מרגישים? אני אגיד לכם מה אנחנו מרגישים לאדם יש שני סוגים של דמים שזורמים לו בלב לכן בתוך הלב אתם יודעים יש שני חדרים חדר ימין חדר שמאל בחדר הימין זורמים דמים נקיים בחדר שמאל זורמים דמים עכורים דמים עכורים זה כל הכעס כל ההקפדה כל הטענות שיש לנו על מי יש לנו טענות הטענות שלנו זה איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם רק מה הרב דסטר אומר בספר מכתב מאליהו של האדם, לא כל כך נעים לבוא לקדוש ברוך הוא ישירות בטענות בכל אופן הוא הולך עם כיפה לא נעים לו זה לא, זה לא דרך ארץ אומר הרב דסלר, תדע לך כל הכעסים כל ההקפדות שאתה כועס על מישהו בעולם הזה תדע לך זה אך ורק זה רק אתה כועס על הקדוש ברוך הוא רק מה לא נעים לך אתה מה תתחיל לריב איתו זה לא דרך ארץ לריב איתו אז תמיד תמצא מישהו לריב איתו מה הבעיה ברוך השם, אתם יודעים כמה אנשים חיים בכדור הארץ? שבע מיליארד אנשים. אם הסינים לא התרבו בחודש האחרון בצורה לא בלתי רגילה, אולי העלו את זה לשבע וחצי מיליארד. הם מעלים את זה כל שבוע באיזה מאה מיליון תושבים הם מעלים את זה. אז בערך שבע מיליארד. בעיה למצוא מישהו, מתוך שבע מיליארד אנשים, בעיה למצוא מישהו שכועסים עליו ומקפידים עליו? ברוך השם זה לא בעיה. לכן הקדוש ברוך הוא עשה כל כך הרבה בני אדם. שתמיד נמצא מישהו לכעוס עליו, בדרך כלל זה בדרך כלל זה מאוד קרוב, אין בעיה, למה למה הבעל ואישה נשואים? קודם כל שיוכלו לכעוס אחד על השני, זה דבר ראשון, אם ברוך השם הם לא כועסים אחד על השני, על הילדים, אם הילדים בסדר, על ההורים שלהם, אם ההורים שלהם בסדר, האחים, כל המשפחה, המשפחה מושלמת, זה לא מצוי כל כך אבל כל המשפחה, המשפחה המושלמת לא כועסים על אף אחד, מה הבעיה? יש שכנים יש שכנים, יש חברים לעבודה, עכשיו אם כל החברים, כולם כולם בסדר, מה קורה? גם, גם אל תחשבו, זה לא בעיה גם כן. השבוע נתניהו עשה כאלה דברים, אז נכעס עליו. מה קרה אם נתניהו היה בסדר? כל מדינת ישראל הייתה בסדר. יש את טראמפ, יש את אובמה, יש את פוטין, נמצא, נמצא כבר מישהו בעולם לכעוס עליו. כל הכעסים, כל ההקפדות שיש בלב האדם זה, צריך לדעת, מאיפה זה נמשך, מאיזה יסוד זה נמשך, מזה שאדם בעצם לא יודע שכל מה שהשם עושה הכל לטובה. זה הכל הסתרות, זה הסתרה בתוך הסתרה. אבל כשאדם, כשאדם כועס, אדם מקפיד, אז שידע, על הקדוש ברוך הוא אתה כועס, ועל מה אתה כועס עליו? אתה אומר לו, תשמע, אתה הבורא של העולם. אני, מה, אני לא מבין, לא היית יכול לברוא את העולם? טיפ טיפה אחרת, גם כל יהודי רוצה להיות יועץ של הקדוש ברוך הוא. לתת לו עצות, איך, איך מנהיגים את העולם? זה זה מה שרבנו, זה עומק מה שרבנו אומר פה. כל העבודה שלנו, כל ימי חיינו, זה וידעת היום והשיבות אל לבביך כי השם הוא האלוקים. זה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. לדעת שכל דבר שקורה זה קורה מאת השם. ולא רק שזה קורה מאת השם, זה לא מספיק. אלא אם, זה, אם אני מזהה שזה מאת השם, מיד אני צריך לדעת שוודאי הקדוש ברוך הוא עושה את זה לטובה גדולה. טובה נצחית. אבל תסביר לי איך עכשיו עבדתי עבדתי על העסק יומם ולילה חצי שנה לא ישנתי לא אכלתי כמעט זה מסע אותי את הנפש וברגע אחד הכל מתמוטט עוד יצאתי עם חובות של איזה 350 אלף שקל מה שמאוד מצוי היום זה שיטה היום אז זה מצוי מאוד אז איך זה לטובה אומר, אומר רבנו בהמשך התורה הזאת רבנו אומר כי צריך לדעת אנחנו בעולם הזה צריכים רפואות האדם בעולם הזה צריך רפואות והקדוש ברוך הוא אומר, סליחה, ורבנו אומר, מדוע טבע הרפואות להיות מרות? למה הקדוש ברוך הוא עשה את טבעם של הרפואות שיהיו מרות? מה הבעיה לקדוש ברוך הוא לעשות את הרפואות מתוקות? אז היית מכניס איזה ניצוץ של סוכר בכל תרופה בעולם, מה, מה הבעיה היה לעשות את כל הרפואות מתוקות? אומר רבנו, כשהקדוש ברוך הוא עשה שהתרופות יהיו מרות, זה לא מפעל טבע עשה את זה. והקדוש ברוך הוא עשה כי גם הרפואות הטבעיות הן בטבעה מרות אם, אם תרופה לא מרה אז הם מרבבים שם הרבה מתיקות למה הרפואות מרות? ב, ב, מטבע, מצד הבריאה אומר רבנו כדי ללמד אותנו יסוד מאוד גדול כדי לרפות את הנפש הרפואה האמיתית, חייבים לעבור מרירות בעולם הזה המרירות בעולם הזה היא לטובתנו זה, זה מרפא אותנו ברפואה אינסופית שאם היינו באמת יודעים את זה, אז כל פעם שהיינו מקבלים איזה כישלון, איזה ביזיון, איזה צער, אם היינו יודעים את זה, אתם יודעים מה היינו עושים באותו רגע, רוקדים, לעתיד לבוא שנראה את כל הצרות שעברו עלינו, יבוא משיח צדקנו, תמיד שואלים מה נעשה שיבוא משיח צדקנו, וזהו עכשיו שומעים בעזרת השם אני מקווה עד סוף השיעור כבר נשמע את התקיעה של השופר, הכל ייפתח, שמיים ייפתחו, המשיח ירד לעולם מבית המקדש תמלא הארץ דעה כמים לים מכסים, תתמלא הארץ דעה אמיתית. כולם שואלים מה נעשה באותו רגע? אני אגיד לכם מה בברסלב אומרים. קודם כל, שעתיים ריקודים ברחובות. כולם ירקדו מרוב שמחה. לא רק שהמשיח בא, אלא שכל אחד יראה איך כל מה שעבר עליו וכל מה שקרה לו, איזה טובה אין סופית נמשך לו מהדבר הזה. היום, לפני כמה ימים ישבו שני אנשים, דיברו על איזה נושא, הקשפידו על... והקפידו על משהו. בפשט הם צודקים, הם דיברו נכון. אמרתי להם, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני, אתם חברים טובים. שיבוא משיח גם תהיו חברים טובים. אתם יודעים מה אתם תעשו? אמרו לי, מה, עוש... מה אנחנו נעשה שהמשיח יבוא? אמרתי להם, תראו, אתם כל אחד תבואו עם כיסא מתקפל, לשדה, תשבו בשדה ביחד, ותתחילו לעלות זיכרונות מהתקופה שלפני המשיח. ואז תגידו אחד לשנייה, אתה זוכר אז שלפני שלוש שנים ישבנו והקפדנו על העניין הזה? אז הוא יגיד כן אני זוכר, אתם יודעים מה אתם תעשו אז? תתגלגלו מצחוק על זה שהקפדתם. פתאום תראו דברים אחרים לגמרי, כל מה שקרה זה היה לכם כזאת טובה, עכשיו אתם תראו את זה, תצחקו על זה שכעסתם. אז כל ההקפדות, פתאום אדם יתחיל לכעוס, לצחוק על זה שהוא הקפיד. איפה זה כתוב שנתחיל לצחוק? הוא אומר דוד המלך, אז ימלא שחוק פינו, אז ימלא שחוק פינו, ואז נגיד כל כך הרבה תודה על כל מה שאמרנו, אז מה, עד כמה נגיד תודה? עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. עד שלא נוכל כבר להגיד כל כך הרבה תודה, מרוב הטובות שיהיה עלינו, נגיד תודה, די השם לא צריך, ניתן לנו עוד טובה, לא צריך, די, די, מספיק. עד שיבלו שפתיכם מלהגיד די. ואילו לפיכם מלא שירה קיים, ולשולכם רינה כהמון גלב, אין אנחנו מספיקים. הרורה כאלה טובות. כל זה, מאיפה זה נובע? זה ההסתרה של העולם הזה. שנבין בעומק הדבר ההסתרה של העולם הזה זה שתי בחינות בחינה אחת זה לדעת שיש את השם אז ברוך השם היום רואים לאט לאט זה שכל יום בבוקר מתעורר עוד, יהוד, עוד אלף יהודים ויודעים שיש את הקדוש ברוך הוא זה מתהליכי הגאולה זה מניסי הגאולה זה, מה, אנחנו כל אחד רואה את זה סביבו זה היום ברוך השם זה... האדם מתעורר לאמונה, להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה כבר לא דבר טבעי. פעם אמרו הדתיים האלה מדברים וזה, היום אדם מתעורר בבוקר לבד, לבד, הוא כבר מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. לא, לא רק מתעורר, זה נמצא במסיבה של 70 אלף גויים, באמצע טרנסים אז הוא חושב על הקדוש ברוך הוא, זה גם כן היום מצוי. שבוע שעבר היינו בשיעור, אז אמרתי שאחד היה במסיבה של 35 אלף, טעיתי, הוא היה במסיבה של 70 אלף, אבל מה אמרתי לו, אחר כך

הוא אמר לי, טוב, זה טעות של 35 אלף, לא נורא, מה זה, אמרת, אתה צריך באמת לדעת כמה גויים היו במסיבה? אמרתי לו, לא, זה לא זה, אתה לא מבין, זה הסוד של הקידוש. הוא הסתכל עליי, אולי הייתי שיכור, זה היה אתמול, הייתי שיכור, אז אני כבר לא ידעתי מה אני אומר לו, אבל גיליתי לו סוד, זה כתוב בשאר הכוונות, הסוד של המסיבת טבע של ה-70 אלף, זה כתוב בשאר הכוונות, הסוד הזה. איפה זה כתוב? זה איפה כתוב? אז כתוב ככה, בקידוש של שבת, איך אנחנו מתחילים את הקידוש של שבת? ויחול השמיים והארץ וכל צבא העם נכון? אחרי שאמרנו ויחולו מה אנחנו אומרים? בורא פרי הגפן ולאחר שאנחנו אומרים בורא פרי הגפן מה אנחנו אומרים? ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם שקידשנו בתודה וציוונו לקדש את השבת מברכים ברוך אתה ה' מקדש את השבת אמרתי לו זה הקידוש של שבת זה הסוד של המסיבה אז הוא אמר הוא, הוא ככה חשב לעצמו ראיתי את זה בעיניים שלו הוא לא אמר לא נעים לו לא היה לו לא להגיד לי זה שיכור לגמרי, הוא כבר לא יודע מה הוא מדבר. <laughs> אמרתי לו, לא, כשאני שיכור אז אני יכול להגיד לך את הסוד. אז יש, כשאומרים ויכולו יש 35 תיבות. כשאומרים מקדש השבת יש 35 תיבות. באמצע אנחנו אומרים בורא פרי הגפן. אומר רבנו ארי הקדוש, בורא, כשאנחנו אומרים בורא, ברכת בורא פרי הגפן, בורא פרי הגפן זה היה עץ הדעת טוב ורע. אז אנחנו מכוונים לתקן את עץ הדעת טוב ורע. בברכת בורא פרי הגפן של קידוש של שבת ועל ידי זה אנחנו מבטלים 35 אומות מצד ישמעאל לפני הקידוש ויכולו ובמקדש השבת 35 אומות מצד עשו וברכת בורא פרי הגפן מתקנת את זה אז אמר לי טוב מה זה קשור אז אמרתי לוקחים יהודי אחד ושמים אותו במסיבה של שבעים אלף גויים, מצד אחד שלושים וחמש אלף מצד ישמעאל, מצד שני שלושים וחמש אלף מצד עשיו, אה, אה, ובאמצע המסיבה פתאום הוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא מבטל את כל האומות, יהודי חושב על הקדוש ברוך הוא מבטל את כל האומות, הוא אמר לי אה ah, זה הסוד, אמרתי לו זה, על זה, זה, זה אני עושה תשובה כשאמרת לי 35 חשבתי שרק את עשיו אתה מבטל עכשיו הבנתי שאתה מבטל גם את עשיו וגם את ישמעאל אתה נשמה כזאת גבוהה אתה יכול לבטל את כולם <laughs> אז זה, זה, זה הסוד של המסיבות טבע וככל שיש יותר גויים זה, יותר, זה עולה, יש יותר חשבונות כמה מבטלים <laughs> יהודי אחד חוזר בתשובה אז הוא מבטל את, את כל הקליפות בעולם <laughs> אז, ה, אז העבודה שלנו זה זהו זה קודם כל לגלות שיש את הקדוש ברוך הוא אז ברוך השם אנחנו רואים היום זה יורד משמיים ממש, זה כמו אור שיורד אז אה, ברגע שיורד האור הזה משמיים כל אלה שעדיין מבולבלים טועים או בכלל גויים שמצד הכפירה הם רוצים לבטל את זה לכן הם נלחמים בתורה הם רוצים לבטל את זה אבל מה, למה, מה, מה הם, לא הם לא יודעים מה הטעות שלהם אני רוצה לספר לכם מה הטעות שלהם לפני כמה זמן התארחתי אצל משפחה בשבת שעה לפני כניסת שבת בלגן בבית ברוך השם איזה שמה לא זוכר כמה פספוסים קטנים שם, מטפסים על הקירות הבעל לא הספיק להכין את הנרות האישה לא הספיקה לגמור את הבישולים של שבת תוהו ובוהו בבית ראיתי את התוהו הם היו בלחץ אמרתי לבעל הבית תשמע אין בעיה אפשר לפתור את הבעיה בקלות אמר לי איך אפשר לפתור עוד פחות משעה מדליקים נרות הכל לא מוכן אמרתי לו מה הבעיה בוא נצא אני ואתה לחצר ונתבודד שלוש דקות, נבקש שהשבת תיכנס עוד שעתיים, עוד שלוש שעות. מה הבעיה? במקום עוד ארבעים וחמש דקות הדלקת נרות? בואו נבקש מהקדוש ברוך הוא לדחות את השבת באיזה שעתיים, שלוש, ויהיה לכם את הזמן לסדר את הבית. ההוא הסתכל עליי, חשב שמשהו קרה לי, השתבשתי לגמרי. הוא אומר, איך אתה יכול לדחות את השבת? אמרתי לו, מה הבעיה? נבקש מהקדוש ברוך הוא ידחה את השבת. אמר לי, אין כזה דבר. אמר לי, אין כזה, השבת יורדת. שבת יורדת, לא... יורדת לעולם אנחנו לא יכולים לדחות אותה אמרתי לו תשמע מה שאתה אומר הגאולה יורדת לעולם אי אפשר לדחות אותה כמו שהשבת יורדת הגאולה יורדת עכשיו זה כמו אלה שנלחמים מהתורה זה כמו השטות שאמרתי לו בוא נדחה את השבת אפשר לדחות את השבת זה אור רוחני שיורד לעולם אפשר לדחות את האור הזה מי, מי, מי יגיד לקדוש ברוך הוא זה איזה מישהו שרוצה שיהיה כל מיני בחינות של כפירה, מדע, טבע בעולם, אז הוא יגיד לה, אני לא מוכן שתוריד את הגאולה לעולם. זה כמו שאנחנו נגיד, חכה עוד שעתיים שנספיק לסדר את הבית לקראת שבת. אין מציאות כזאת, אי אפשר. כמו שאי אפשר לדחות את השבת, אי אפשר לדחות את הגאולה. האור של הגאולה יורד, יורד לעולם. ולכן, כל יום אנחנו רואים, איך אפשר לראות את זה? לאף אחד מאיתנו, אולי צדיקים גדולים, מן הסתם רואים את זה יותר. אבל אנחנו אנשים פשוטים, אנחנו לא רואים עכשיו אור יורד לעולם, יורד, אנחנו לא רואים אותו. איך אנחנו יכולים לדעת שהאור הזה יורד לעולם? על פי, תסתכל על עם ישראל. תסתכלו על עם ישראל, תראו איך כל יום בבוקר קם, קמים עוד איזה אלף יהודים, פתאום הם מתחילים לחפש את הקדוש ברוך הוא. זה הסימן של הגאולה. זה שנשמות ישראל כל כך מתעוררות לחפש את הקדוש ברוך הוא, זה הסימן של הגאולה. אבל זה צריך לדעת, זה, הש... זה נקרא השער הראשון, זה השלב הראשון להכיר את הקדוש ברוך הוא. להכיר את הקדוש ברוך הוא ברוך השם, יש סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא מוריד את הגילוי שלו לעולם, אבל מה העיקר עיקר העבודה שלנו אחר כך? כל החיים שלנו, ללמוד להכיר כמה שהקדוש ברוך הוא טוב לגמרי. גם בהשם מעלל דבר, באלוקים מעלל דבר. בין אם בדברים הקשים שעוברים עלינו, בין אם בדברים הנעימים שעוברים עלינו. בכל, בכל מקרה זה לדעת להגיד לקדוש ברוך הוא תודה בין בטובו בית, בין בעיקו בין, בין שמעיקים עלינו ובין שמשמחים אותנו זה מה שדוד המלך אומר שבטך ומשנתך המה ינחמוני ולכן הוא יכול להגיד גם כאל ער בגד שמוות לא יורא רע כי אתה עימדי דוד המלך יודע בכל מקום הקדוש ברוך הוא נמצא איתו הניסיונות להכיר את הקדוש ברוך הוא הם, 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 הם מגוונים מגוונים. יש בחינה שעוברים על האדם קשיים, הסתרת פנים, זה צד אחד להילחם, כשקורה הניסיון לאדם באותו רגע צריך לדעת, הלב, הדמים העכורים בלב מתחילים להתרוצץ, להרעיש, והאדם רוצה להתקומם, להתקומם, למרוד בהנהגה הזאת, אמר לי, לפני יותר מ-20 שנה, אמר לי האדמו"ר מפוריסו, אחד הצדיקים הגדולים של הדור, זה אני יכול לספר את זה מן הסתם, הלו אה, הוא לא זה, הוא, הוא לא התנגד שאני... שאני אגיד את זה. אז הוא סיפר לי את זה אישית. אז הוא אמר לי, אתה יודע, ברור השם, השם זיכה אותי במדינת חינם, אני נולדתי במשפחה קדושה, אבא שלו היה אחד הצדיקים הכי גדולים בדור, קראו לו רבינמין הצדיק, והוא בן אחרי בן מהיהודי הקדוש מפשיסחה, משפחה קדושה, בגיל 13 הוא כבר לא מסתכל ברחוב, בגיל 22 כבר היה מוץ, מורה הוראה, דיין, קודש הקודשים. הוא אומר, מה אני יודע? כל החיים זה רק תורה ותפילה, אני לא יודע שום דבר. הוא אומר, בגיל 30 בערך, פתאום הקדוש ברוך הוא לקח לי את הכל. הוא אומר, לקח לי את הכל. את כל עשייתא דשמיא, לא יכול ללמוד, לא יכול להתפלל, לא יודע מה עובר עליי. זה מילא, בעל תשובה זה, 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 זה שגרת חיינו כאלה מצבים, אבל זה לא, זה, זה לא בעל תשובה, <laughs> זה אדם שלא יודע בכלל שיש כאלה מצבים. <laughs> ככה הוא אמר לי, הוא אומר לי, אתה יודע, איך שזה קרה לי, ככה הוא סיפר לי. הוא אומר, התחלתי לבעוט. לבעוט, מה זה? אין כזה דבר, אין כזאת מציאות. הוא אומר, ככה, המילים שלו אומר, כדור ברוך הוא תפס אותי באף והוליך אותי. לא עזר לי שום דבר, בעטתי. ראיתי שאני לא מסתדר, אני כבר לא מבין מה קורה איתי. כלומר, הלכתי לדוד שלי. לדוד שלו היה צדיק מאוד גדול. והיו לו הרבה הרבה חסידים, תלמידים, קראו לו רב אושר פריין, מי ששמע, היה אחד מהצדיקים הגדולים בירושלים, רב אושר. אז הלכתי לדוד שלי. אז סיפרתי לדוד שלי, מה קרה? ורב אושר היה יודע איך להתעסק עם נשמות כאלה אז רב אושר הסתכל עליו, אמר לו רבא קיווה לא יעזור לך שום דבר תתחיל ללמוד ללכת לשדה לך לשדה לך תתחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא שיראה לך את הדרך ואתה, אתה בכלל לא בכיוון אז, אז הוא סיפר לי אז הוא התחיל ללכת לשדה אבל כשהוא הלך לשדה הוא היה הולך כל יום במשך שנים 10-12 שעות ביממה היה הולך לשדה ברור השם זכה לקבל דברים נפלאים נוראים מאוד מה שהוא זכה לקבל בזכות זה. אז ה למה, למה סיפרנו את זה? כשקורה דבר שהאדם לא, לא נעים לו התגובה הראשונה זה קודם כל מעורר את כל הדמים העכורים בתוכנו ואנחנו מתחילים לבעוט. הבעיטה זה הכוונה מתנגדים אנחנו מתנגדים למצב הזה אנחנו משתוללים כנג, כנגד זה ולאט לאט הקדוש ברוך הוא תופס אותנו באף אנחנו מקווים שעוד רגע זה יעבור הכל יסתדר אבל אנחנו רואים זה לא מסתדר אז זה צריך יש פה יסוד מאוד גדול קודם כל עוד לפני שמבינים את, את הנקודות היותר עמוקות קודם כל אל תרביץ אל תריב עם הבעיה שיש לך למה, למה לא לריב עם הבעיה שיש לך אתם יודעים כל, זה, כל הסוד זה סוד מכת צפרדע שהייתה במצרים איך זה התחיל מה הקדוש ברוך הוא עושה? כמה צפרדעים הוציאים מהייעור למצרים? בסך הכל צפרדע אחת, קצת הייתה יותר גדולה מהרגיל. מה השתוללתם? ראיתם צפרדע קופצת עליכם. מה עשיתם? לקחו מקלות, התחילו להרביץ לה. כל מכה שנתנו לצפרדע יצאו עוד אלף, אלף צפרדעים. על כל צפרדע שהם הרביצו היו מוציא, יוצאים עוד אלף צפרדעים. עד שהתמלא כל מצרים בצפרדעים. מאיפה זה בא? אם הם היו מקבלים את הצפרדע בשתיקה, הם לא היו חסידי ברסלב, הם לא ידעו שצריך לה... קופצת עליך הצפרדע, קופצת עליך איזה בעיה, אל תרביץ לבעיה, אל תתנגד אליה, תתחיל לריב איתה. תרוץ מיד לדבר עם הקדוש ברוך הוא, תיכנע, אז הצפרדע הזאת תחזור ליאור. אבל אם תרביץ לה, מה יקרה? על כל מכה, על כל התנגדות שתתנגד אליה, עכשיו יוצא לך עוד אלף בעיות. זה הולך ומתגבר. זה, זה, אז הבן אדם לוקח שתי מקלות בייסבול, מרביץ לצפרדים, והוא לא רואה שבכל מכה שהוא נותן יוצאים לו עוד אלף בעיות עכשיו, עוד אלף בעיות. אם היה באותו רגע יודע, השם שלחת לה איזה תפרדע, שלחת לה איזה בעיה, במקום להתחיל לריב עם הבעיה, תלך מיד לשדה. אתה לא יכול ללכת, תלך הביתה, לא משנה, תלך איזה פינה, תתחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אבא, מה אתה רוצה ממני? ברגע שאתה תגיד מה אתה רוצה ממני, אתה... זה לטובה. קודם כל תגיד זה לטובה ומה אני יודע שזה ממך תגיד תגלה לי מה, מה אתה רוצה ממני קודם כל ברגע שאדם יגיע את זה הצפרדעיה חוזרת ליאור הבעיה קודם כל נעלמת עכשיו יתחילו לדבר איתך יתחילו להסביר לך מה רוצים ממך תתחיל לקבל דעת זה כתוב בזוהר הקדוש שדוד המלך ברח מאבשלום ויצא אליו שימי בן גרה היה צאצא של שאול שהיה לו הקפדה על דוד הרבה שנים עכשיו הוא ברח מאבשלום והיה לו עץ שרה, מרדו בו, כמעט כל עם ישראל מרד בו. אז אבשלום קל, שימי בן גרה, אמר, זה ההזדמנות, אני עכשיו אסגור את החשבון. ויצא וקילל אותו קללה נמרצת, גם בשם המפורש, גם היה אחד מגדולי הדור, היה אחד מהתלמידי החכמים הכי גדולים, מראשי הסנהדרין, שימי בן גרה. נמרצת, מה זה נמרצת? נואף, ממזר, רוצח, צר, תועבה, ראשי תיבות. קילל אותו כל הקללות. באותו רגע, על פי ההלכה, שמי בן גרח חייב מיתה. מה הקדוש ברוך הוא אמר, מה, מה דוד המלך אמר? היה איתו אבישי בן צוריה. בני צוריה זה האחיינים של דוד, צוריה זה אחות של דוד. למה, למה היא נקראת צוריה? שהיא הייתה קדושה כמו סלע. סלע לא מרגיש את התאוות של העולם הזה, גם צוריה לא הרגישה את האוות העולם הזה. לכן היו לה בנים שלא היו מהעולם הזה, היו גיבורים, היו במכה אחת הורגים שלושה בני אדם. אבישי בן צוריה אמר לה דוד, המלך תגיד לי רק תגיד לי מילה אחת ועל פי ההלכה הוא חייב מיתה שמבן גרה זה נקרא מורד במלכות מה דוד המלך אמר? השם אמר לו כלל השם אמר לו לקלל אותי לטובתי הוא רוצה, ש... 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 הוא רוצה למחול לי את העוונות אני אשתוק ומחול לי את כל העוונות באותו רגע זכה דוד המלך להיות רגל רביעית של המרכבה מה שאנחנו אומרים, אומרים לדוד מלכה משיחה זה מאותו הבחינה שהוא שתק לשמי בן גרה שואל בעל התניא שאלה נפלאה מאוד, דוד המלך אמר, השם אמר לו כלל, איפה כתוב, בעל התניא שואל, שאלה על דוד המלך, תגיד לי באיזה פסוק כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, ויאמר השם אל שמי בן גרה לך תכלל לדוד, מה זה אמר לך, מאיפה אתה יודע שהוא אמר לך, לא כתוב, אין פסוק כזה, לא נשמע את זה בשום מקום, לא נקרא הפסוק הזה בשום מקום, אומר בעל התניא שדוד המלך ראה מה השם אומר לנשמות למעלה למעלה שזה כבר לא כתוב, זה אפילו לא כתוב בפסוקים, הוא אמר אני רואה צוד ההנהגה למעלה, מה אני רואה? שכל הביזיונות האלה זה לטובתי הנצחית, אני צריך לקבל את זה בעבר בשמחה, זכה באותו רגע להיות מלך המשיח, באותו רגע שהוא אמר השם אמר לו כלל זכה להיות מלך המשיח, כל עבודתו, כל ימי חייו הוא לא זכה למדרגה הזאת, רק, מה, רק מהבחינה הזאת, מדוע? כי זה שלמות האמונה, שלמות האמונה זה לדעת שיש את השם ברוך השם, אדם יתעור בבוקר, הוא יודע שיש את השם. בסדר, אחר כך הוא רק לא יודע איך מניחים תפילין, אז הוא הולך לשאול את ה... איזה רב אחד בבית כנסת, תגיד, אתה יכול למד אותי להניח תפילין? בטח, איך שומרים שבת? תן, אני אלמד אותו. ברוך השם, זה דבר גדול. אבל אחרי זה, כל החיים שלנו, העבודה שלנו זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בשמחה ובאהבה. זה, זה למעשה כל התורה כולה, זה מה שרבנו אומר. וזה נקרא, נקרא ידיעה שלמה. דעת שלמה, זה נקרא שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, אבל יודע, המילה יודע, מה שאמרנו קודם, אין הפירוש שאדם יודע רק להגיד את זה בשכלו, זה גם דבר גדול, אנחנו לא, לא מזל... חלילה לא מזלזלים בזה, אבל זה, זה לא השלמות. מה זה נקרא דעת שלמה? שהמוח והלב מסכימים לדבר אחד, זה נקרא דעת שלמה, שגם אדם מרגיש בלב את השמחה שכל מה שעובר עליו, שהקדוש ברוך הוא שולח לו רפואות בדברים שעוברים עליו. אז זה, זה מה שרבנו אומר, כל הבריאת העולם, כל תכלית בריאת העולם זה שאנחנו נבוא לפה ונשכח מהאמת, שכחנו, המלאך השכיח, נתן לנו פה מכה, השכיח מאיתנו את האמת. אדם גדל, לתוך, נולד וגדל בתוך עולם של הסתרה. בהתחלה הוא לא יודע שיש את השם, אחר כך הוא לא יודע שהשם הוא טוב. וכל התורה והמצוות שאנחנו לומדים ומקיימים זה הכל כדי לזכות להגיע בשלמות לדעת הזאתי. ברגע שאדם זוכה לזה, רבנו אומר, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. זאת אומרת שיש עולם הזה ויש עולם הבא. איפה העולם הבא נמצא? רבנו מחדש לנו חידוש אבל למעשה גם רבנו אריק הקדוש כותב את זה. מה זה עולם הבא? עולם הבא זה עולם שכל רגע הוא בא לפה. העולם הבא הוא נאמר על שם זה לא הבא בתור. חושבים שזו הכוונה העולם הבא בתור אחרי העולם הזה יש עולם שבא בתור אחריו זה נכון שזה גם, זה גם פירוש אבל בעיקר הפירוש הוא עולם שבא מלמעלה לפה הלשון בא זה על, זה, על, ה, על הלשון שהוא מגיע לפה ככה רבנו מסביר ורבנו הארי מסבירים את זה יש העולם הבא זה דעת עליונה ופה אנחנו בהסתרה מה זה הדעת העליונה כל התורה הכל עומד על הנקודה הזאת שאדם יוכל לקבל באהבה ובשמחה את כל מעורבותיו. וגם מה שלא נעים לנו הרבה פעמים לקבל ולעבור, שנדע איזה טובה נצחית הקדוש ברוך הוא ממשיך לנו ונותן לנו בתוך הדבר הזה. רק מה? יש לנו קושיות. בסדר. אז רבנו אומר שראוי שיהיה על הקדוש ברוך הוא קושיות. זה, זה כן נכון שיהיה קושיות לאדם על הקדוש ברוך הוא. למה? מי שאני מבין אותו לגמרי אין לי שום קושיות עליו. לא ראו באמת לא מחשבותי מחשבותיכם ולא דרכי דרכיכם אנחנו לא משיגים אנחנו לא מבינים את דרכי הנהגת הקדוש ברוך הוא ואנחנו לא מבינים את פנימיות ההנהגה אנחנו לא יודעים מהי פנימיות ההנהגה מה ברובד היותר פנימי למה הקדוש ברוך הוא עושה את מה שהוא עושה לכן יש לנו קושיות על הקדוש ברוך הוא נגיד נקודה אחת שרבנו אומר את זה בכמה מקומות בלקוטי מוהרן רבנו אומר שנכון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות וזה הכלים שלנו להתקרב אליו אבל צריך לדעת שזה לא העיקר כמו שאמרנו זה העצות זה הכלים להגיע לקדוש ברוך הוא אבל יש כמה וכמה דברים יותר פנימיים שהם תכלית העבודה שלנו והמציאות שלנו פה והדבר הראשון שהוא יותר פנימי זה קודם כל תיקון המידות שלנו זה צריך לדעת אדם יכול להיות תלמיד חכם גדול שזה דבר גדול מאוד מצד עצמו אדם יכול להיות מדגדג במצוות שאין כמותו וגם זה דבר גדול אבל אם הוא לא עובד לתקן את המידות שלו כל זה איננו שווה לי אומר המן זה, לא, זה לא התכלית אם האדם לא מתקן את המידות שלו אז, ה, אז זה כמו לא, לא נעים להגיד את זה אבל זה חז"ל משתמשים בלשון הזאת כמו חזיר עם נזם זהב בפה מדוע כי הקדוש ברוך הוא שלח אותנו פה לתקן את המידות שלנו אבל אנחנו באמת הרבה פעמים לא יודעים איך לתקן את המידות שלנו. יש לנו הסתרה גדולה מאוד, אנחנו בכלל לא, הרבה פעמים אנחנו בכלל לא מכירים את המידות הרעות שלנו. אז הרבה אנשים מסתובבים והם בטוחים שהם צדיקי יסוד עולם, והם לא יודעים שעוד בהקפדות שיש להם בלב הם שורפים את החצי מהעולם. ואם אדם הולך ושומר את העיניים ברחוב, זה אמר לי פעם האדמוי מפוריסוב, אדם שומר את העיניים ברחוב, אם, צריך לשמור את העיניים ברחוב, אדם הולך צריך לשמור את העיניים ברחוב. אבל אם אתה חושב שאתה שומר את העיניים כי אתה צדיק יסוד עולם, אז זה כבר לא שווה כל כך הרבה השמירת עיניים שלך. אתה צריך ללכת ברחוב ולשמור את העיניים, כי אתה יודע שאם אתה תרים את הראש אתה שורף את כל העולם בתאוות שלך. אם אתה יודע את זה, אז, אז, אז ככה צריך לשמור, לשמור עיניים. אז כל זה, כל זה, הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו שנוכל לתקן את המידות שלנו. לכן הרבה פעמים, אנחנו, את הנקודה הזאת אנחנו לא מבינים. אנחנו לא מבינים שהקדוש ברוך רוצה שנתקן את המידות שלנו. אדם אומר אני לא יודע למה ביזו אותי בגלל שביזו אותי היום למדתי פחות, יותר, פחות טוב ביזו אותך כדי שתעבוד על מידת ההקפדה על הגאווה שלך לכן ביזו אותך אבל זה הפריע לי בלימוד כל הלימוד זה בשביל שתעבוד על הגאווה שלך אז לא יכולת היום לעבוד, לעבוד על זה דרך הלימוד אז תלמד פחות אבל תקבל את הביזיון באהבה וזה רבנו אומר בתורה ס"ז חלק שני אומר רבנו שתחילת השגת האמת יש השגות אמת אמרנו התכלית של השגות האמת זה לדעת כמה השם טוב כדי להבין את זה צריך לדעת שתחילת העבודה שלנו זה קודם כל לתקן את המידות שלנו ולצאת מהתאוות המיותרות שמהעולם הזה לכן הקדוש ברוך הוא מסובב עם האדם סיבובים כדי לעזור לאדם לתקן את המידות שלו אז זה מה שרבנו אומר, רבנו אומר זה עבודתנו בעולם הזה עבודתנו בעולם הזה זה התכלית למעין עולם הבא ידיעה שלמה ידיעה זה הסכמה של המוח והלב שהכל מה שהשם עושה לטובה ואיך אדם יודע שהוא מסכים לזה בלב כמה שאדם שמח ככה הוא ידע שהוא מסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בלב עצבות או כעס או הקפדה זה אי הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא שאדם לא חושב שזה אדם כמעט היום שבעים אחוז מהגברים, אני לא מדבר כרגע על הנשים, זה לא שזה שונה הרבה אבל אנחנו מדברים על הגברים, אז 70% מהגברים בטוחים שהכישלונות שלהם בחיים זה בגלל האישה, זה, מאיפה זה נמשך? איך 70% חושבים את זה? הכל זה נמשך מאדם הראשון, איך שהוא אכל מעץ הדעת, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו אכלת? מה הוא אמר לו? תסביר, פרשת בראשית, מה, זה, ש... זה כמה שעות אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון מה הדיבור, אחד הדיבורים הראשונים שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מה הוא מדבר איתו? תלונות על האישה. האישה אשר נתת יוודי. עכשיו נבראת, כבר אתה יודע להתלונן על אשתך. ואם האישה בסדר, אז הילדים תמיד נמצא מישהו כבר להתלונן עליו. אז זה רבינו אומר שהדעת שה... האמיתית שאדם יודע, זה לא רק שאדם יכול למסור שיחה שכלית על זה, אלא שאדם מרגיש את זה בלב. והרגשה בלב זה, זה השמחה והאהבה, כשאדם מרגיש שמחה ואהבה אז האדם ידע שהוא התחיל לקנות את הדעת השלמה. אומר רבנו אבל אי אפשר לזכות לזה אלא על ידי שמעלה בחינת מלכות לקדושה מהגלות מבין העכו"ם כי עכשיו המלכות והממשלה לעכו"ם ובשביל זה נקרא עבודת אלילים שלהם בשם אלוהים וכולי וכשמעלים בחינת מלכות אזי נתקיים כמלך כי מלך כל הארץ אלוקים. זה קצת צריך להבין מה הכוונה להעלות את המלכות דקדושה מבין העקום. <coughs> בדרך כלל כשלומדים את הפסקה הזאת אז הרוב המפרשים מסבירים דברים רוחניים מאוד גבוהים שהם בוודאי אמת. יש בסדר ההנהגה של הקדוש ברוך הוא יש ספירה זה, זה סדר ההנהגה זה אור רוחני שנקרא מלכות, זה סוד השכינה, המלכות זה השכינה. וכתוב בזוהר הקדוש, הרבה מאוד בכתבי רבי נוהרי, שהשכינה היא בגלות. ואנחנו עבודתנו זה להעלות את השכינה מהגלות. זה מה שרבנו אומר. להעלות את המלכות, את השכינה, להעלות אותה מהגלות. אבל באמת זה ודאי שהדברים האלה הם אמיתיים. אין ספק, זה הדברים האלה אמיתיים. אבל מה זה אומר לנו הלכה למעשה? מישהו מאיתנו מבין מה זה להעלות את השכינה מהגלות? יש לנו מושגים, זה, זה אורות רוחניים עליונים. אז, אז הבן נוערי אומר שירדה, שהשכינה ירדה לגלות בעולם הבריאה, ויש לה גלות בעולם היצירה, ויש לה גלות בעולם העשייה, ויש לה גלות בין הקליפות. הכל טוב ויפה, רק מה זה אומר לנו הלכה למעשה? מה, מה העבודה שלנו, מה ההבנה שלנו בעניין של להעלות את המלכות מה, מהגלות? אז צריך לדעת כלל גדול. מה שכתוב בכל הספרים הקדושים זה הולך על המציאות הכללית של המלכות. אבל המלכות זה אור רוחני, אור רוחני כללי. האור הרוחני הזה מאיר בלב של כל יהודי, בנפש רוח נשמה של כל יהודי. בתוכנו מאיר אור המלכות. כשרבנו אומר צריך להעלות את המלכות מהגלות הכוונה את עצמנו, את האור שבתוכנו צריך להעלות מהגלות. ומה זה נקרא גלות? ומה זה נקרא לעלות? האור הרוחני של השכינה בתוכנו של המלכות בתוכנו זה הכוח זה החיות זה החוכמה שלנו הרצונות שלנו כל כוחות הרוחניים שמחיים אותנו זה נקרא אור המלכות שבתוכנו בשעה שאדם יהודי רוצה את דמיונות העולם הזה הוא רוצה להיות אה, סגן ראש הממשלה רק שנתיים כי אחר כך הוא רוצה להיות ראש הממשלה הוא רוצה להיות מיליונר הוא רוצה להשיג את כל התאוות של העולם הזה כל הרצונות האלה כל ההשתדלות הוא חושב על זה משקיע בזה כוחות מחשבה כוחות מאמץ זאת אומרת האדם לקח את החיות שלו ולוקח את זה להצלחות של העולם הזה זה נקרא שהמלכות והשכינה בגלות כי המלכות והשכינה זה החיות שלנו לוקחים את החיות שלנו ומורידים אותה לדמיונות לדברים של, לדברים של העולם הזה זה הגלות של, השכ... זה הגלות של המלכות והגלות של השכינה, כדי להוציא את השכינה מהגלות, את החיות שלנו אנחנו צריכים להחזיר אותה למקום האמיתי שלה, מה זה המקום האמיתי של החיות? שאנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים את התורה, שהרצונות, ההשתדלות שלנו, המחשבות שלנו, הם, הם הולכים לכיוון איך אני זוכה להתחזק, להתקרב לקדוש ברוך הוא, איך אני זוכה להתחזק בלימוד התורה, איך אני זוכה בתפילה, בהתבודדות, כשאדם לוקח את כוחות הנפש שלו לצד הקדושה ומעלה אותם בעצם מהרצונות של העולם הזה זה נקרא שאנחנו מוצאים את השכינה מהגלות שלה זה, זה הסוד של להעלות את השכינה מה, מהגלות אומר רבנו ככל שחלק השכינה שלנו יותר בגלות ככה לנו, קשה לנו להכיר שהקדוש ברוך הוא, הוא טוב ומיטיב לכל זה, רבנו מקשר בין שני הדברים קודם לכן הוא דיבר על דעת שלמה לדעת שהשם שה עושה את הכל לטובה. עכשיו רבנו מדבר איתנו על מציאות אחרת, שהנפש שלנו בגלות, בגלות זה היא רוצה את העולם הזה, היא משתדלת, מתאמצת, מוסרת את הנפש על העולם הזה, זה גלות השכינה שבתוכנו. רבנו אומר, כפי כמה שהשכינה, החיות של הנפש שלנו, בתוך הגלות של העולם הזה, כך קשה לנו להכיר שהקדוש ברוך הוא רק טוב. כדי להכיר שהקדוש ברוך הוא טוב צריך להוציא את השכינה שבתוכנו מהגלות. זאת אומרת להעלות את הנפש שלנו מתאוות, דמיונות ורצונות של העולם הזה, שזה יעלה לקדושה. כשאנחנו מעלים את זה לקדושה, אז אפשר להכיר שהקדוש ברוך הוא. הוא טוב. אם, אם נוריד את זה הלכה למעשה, כשאדם יש לו תאוות של העולם הזה, יש לו חלום. הוא החלום שלו זה שיהיה לו בבית מחסן של דולרים, יש מישהו פעם אמר לי, שבדולרים האלה הם ישר מהיצרן, הכוונה מהבנק, של ארצות הברית הגיעו אליו במשלוח ישיר למחסן שלו כי יש בזה חשיבות גדולה שלאדם יהיה דולר.. שיהיה לו כסף בעיקר דולרים כי זה אחד המטבעות החזקות בעולם אז חשוב שיהיה חבילות של דולרים אבל זה מאוד מאוד חשוב שעדיין לא ישתמשו בהם הם מהבנק של ארצות ארה״ב יש להם שם מפעלי ייצור לדולרים שזה יגיע בטיסה ישירה למחסן זה יש בזה חשיבות מאוד גדולה, כי מישהו שיש לו אפילו יש לו מיליון דולר אבל כבר השתמשו בהם זה לא אותו דבר כמו מיליון דולר שלא השתמשו בהם. למה מה ההבדל מה הם שווים יותר? לא לא מצד זה מצד הרוחניות של הדולר, זה דולר טהור עדיין יד לא נגע בו, עדיין אין את ה... לא התלבשו על הדולר איזה קליפות העולם הזה, חשוב מאוד שזה יהיה דולרים טהורים, תא... מי שיכול לראות איך להשיג יש בניו יורק בנק קוראים לזה בנק סיטי זה הבנק הכי גדול בארצות הברית, הוא מייצר דולרים. אם למישהו יש שם קשר, שיבקש שישלחו לו דולרים שעדיין לא נגע בהם. זה רוחניות אחרת לגמרי, שם אתה יכול להידבק בקליפה ב... בלי מניות, בלי מסכים. באהבת הדולר אתה יכול להידבק בזה בלי שום מסכים. אז זה, זה נקרא השכינה בגלות. שיהודי, זה מה שיהודי חולם בעולם הזה. איך אני אשיג עוד איזה, עוד איזה שניצל טוב, עוד איזה, איזה מ... חבילה של דולרים, איזה כבוד, איזה גאווה. רבנו אומר, אין צער יותר גדול בבריאה kald... מהמציאות הזאת. למה? מדוע? יהודי, כל יהודי זה חלק ללא כממעל, יש לו את כל העולמות. לכל יהודי יש את כל העולמות. כפופים מצד השורש, המלאכים כפופים מתחתיו, כל הבריאה כפופה מתחתיו. והנשמה הזאת, שהיא כל כך גבוהה וגדולה, איזה צער זה, רבנו אומר, אי אפשר לסבול את הצער הזה, מי שרואה את האמת היא לא יכולה לסבול את זה. נשמה כזאת היא הולכת ורוצה עכשיו איזה חתיכת נייר שכתוב שם In God We Trust, בדולר אנחנו בוטחים, זה, על ה, על ה, על ה, זה גם על הדולר של הזה, הדולר הבודד. למה? כדי לפרוט את זה לפרטי פרטים, זה, זה ממש לרדת לפרטי פרטים, זה לרדת לדולר האחד, ומאה דולר אחד להגיד בזה אנחנו בוטחים, בשום דבר אחר אנחנו לא בוטחים. כי אם היה רק על המאה דולר, אז היה אפשר לחשוב שרק במאה דולר אנחנו בוטחים אבל בדולר אחד הזה עוד לא ביטחון לא מאה דולר היחיד כבר אתה, תדע לך אין לך שום ביטחון בעולם הזה רק בדולר הזה רבנו אומר זה הגלות של השכינה כי מי שיודע ככה הלשון של רבנו מי שיודע שורשם ומעלת נשמות ישראל יודע שאין צר יותר גדול מזה בעולם שנשמה יהודית שיכולה לה להשיג יכולה לה להגיע לכל העולמות עולרת ומחפשת את הדמיונות של העולם הזה. זה, זה גלות השכינה. גלות השכינה זה יהודי שרוצה את המציאות של העולם הזה. רבנו פה אומר לנו דבר מאוד עמוק. ככל שהנפש והלב של האדם יותר בדמיונות העולם הזה, כך קשה לאדם להכיר את הקדוש ברוך הוא ולדעת שהכל לטובה. זה תלוי זה בזה. כשאדם רוצה להגיע לדעת השלמה ולדעת שכל מאורעותיו הם לטובתו רבנו אומר זה קשור לזה שהנפש שלנו בגלות זה תלוי זה בזה לכן, לכן באמת מי שיודע את זה אז באמת הוא יכול ללכת להיות פרופסור לפסיכולוגיה בכל אוניברסיטה בעולם לכאורה <אח> מה זה קשור לפסיכולוגיה? אני אגיד לכם למה כי כל הפסיכולוגיה רוצה בעצם לחפש דרכים איך לעזור לבן אדם להיות שמח להיות רגוע להיות שלו כל העולם עכשיו מבולבל, כולם מבולבלים, מתוחים, עצבנים. מישהו ניגש אליי לפני שבועיים שלושה, מישהו מקריאת ספר, אמר לי, אתה יודע, אני עשיתי טעות. לפני חמש שנים אמרת לי שאם אני רוצה להתעשר אני צריך לפתוח עסק של תרופות הרגעה. מה, אמר לי, שמעתי אותך בשיעור, חשבתי שזה אמרת בבדיחותא. היום אני רואה מי שיש לו עסק לתרופות הרגעה מתעשר ברגע אחד. כול, כולם צריכים תרופות הרגעה. זה היום כמעט כל... כמעט כל כדור הארץ, אבל במדינת ישראל ברוך השם מגיל שלוש ארבע רטלין, עד גיל שמונים תשעים זה עכשיו כולם רק רוצים הרגה לא, לא יכולים לסבול אז הולכים לפסיכולוג מה הפסיכולוג רוצה לעזור לבן אדם? להיות רגוע, להיות שמח, להיות שלו אז הם אומרים כל אחד לפי המהלך שלו בדרך כלל הם טועים אבל יש כמה שברוך השם התקרבו לרבנו אז הם קצת יודע, יודעים לכוון לכיוון האמת אבל מה אומרים? טוב יש כל מיני שיטות בפסיכולוגיה, תחקור עם מה קרה לך כשהיית בן שלוש וחודשיים, זה שיטה אחת, שיטה אחת אומרת לא, תציב לך יעדים בחיים ותלך עליהם, זה שיטה אחרת אומרת תלך, אם תיסע איפה אתה רוצה, לוקחים כדור הארץ, את כל כדור הארץ, אומרים איפה אתה רוצה להיות, אני יש לי חלום מגיל שלוש להיות בנפאל, כל רפואת הנפש שלך שתהיה בנפאל, תהיה שם ותהיה שמח, אז הם מציעים כל מיני הצעות אבל רבנו אומר שמחה, אהבה, זה שזה, שזה שאדם יודע שכל מראותיו לטובתו, אי אפשר להגיע אל את זה אלא אלא זה שמוצאים את הנפש מהגלות. כשהנפש בגלות אדם יכול לנסוע לנפאל, אדם יכול לקחת רטלין, אדם יכול לקחת את כל הדברים שבעולם, הוא לא יגיע לזה, זה לא קשור. פה רבנו מגלה לנו את הסוד של הפסיכולוגיה האמיתית, רפואת הנפש האמיתית. מהי מה רפואת הנפש האמיתית? תוציא את הנפש שלך מהגלות של העולם הזה, דמיונות העולם הזה, ואז תוכל להגיע באמת לשמחה ואהבה אמיתית. כשהנפש בגלות, ככל שהנפש רוצה יותר את העולם הזה, היא לא יכולה להיות בשמחה. זה לא יעזור. אומרים לו, תיסע לנפאל, תהיה בשמחה. אבל יהודי אמר לי, לפני, זה היה לפני שלוש שנים, הזכרתי לו את זה עכשיו. הוא אמר לי, תשמע, הוא מדייח שואל אותי שאלות בהלכה. לא שאני יודע הרבה, אבל הוא שואל אותי. הוא חושב שאני יודע. אז הוא בא, בא אליי לפני שלוש שנים הוא אמר לי תשמע מותר לי לנסוע לנפאל אמרתי לו למה הוא אומר תשמע נמאס לי מהחיים אני מרגיש הכי רע בחיים אני ראיתי בתמונות שיש יערות יפים בנפאל ואני רוצה פשוט לשבת שם באיזה יער לא רוצה לעשות משהו נגד הקדוש ברוך הוא אני רק רוצה לשבת באיזה יער בנפאל ולהגיד לקדוש ברוך הוא אני מחכה עד שיבוא המשיח לא רוצה להכיר את העולם עד שיבוא המשיח באמת הוא בא אליי ואמר לי את זה אמרתי לו אני חושב שאתה חייב לנסוע לנפאל, אין, אין ברירה, אין אתה חייב, זה... התיקון שלך בששת ימי בראשית זה לנסוע לנפאל, אז היהודי קיבל את זה ברצינות, וזה, איזה סייעתא דשמיא, אחר כך אמרתי הוא ייסע הוא ישים אותי שאני התארתי לו לנסוע, אבל היה סייעתא דשמיא, זה סיפור אמיתי, ארבע חמישה ימים אחרי שהוא אמר לי את זה היה שם רעידת אדמה, חצי נפאל התמוטטה. אמר לי, תגיד, זה קשור לזה שרציתי לנסוע לנפאל? אמרתי לו, מה זאת אומרת קשור? אתה גרמת לזה. אתה אשר בכל רעידת אדמה בנפאל. עכשיו, הוא בא לשאול אותי על מקום אחר בעולם, הוא אומר לי, תגיד, אבל אני אשאל אותך שאלה, אני יכול לנסוע לאיזה מקום, אבל אתה מבטיח לי שלא תהיה רעידת אדמה עכשיו? אמרתי לו, אני אגיד לך, לפי מידת הרצינות שלך, כמה שאתה באמת רוצה לנסוע, ככה המקום נכנס לסקנה של רעידת אדמה. אמרת טוב <laughs> <laughs> אז אני אשאר בבית אז חושבים למצוא פתרונות למציאות הנפש נמצא את זה בנפאל נמצא את זה, בנפל, נמצא את זה ב... בכל מיני מקומות פה רבנו אומר לנו את היסוד אדם כדי להגיע לשמחה לרוגע נפשי זה רק שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו הרפואת הנפש ושמחת הנפש זה שאדם מבין יש את הקדוש ברוך הוא, הוא עושה הכל, ואת הכל הוא מנהיג לטובה, לטובתי הנצחית. ברגע שאדם יודע את זה, זה השער של השמחה, אין שער אחר. לא יעזור, לא יעזור לא עשבים, לא כדורים, שום דבר, לא מסיבות, לא נפל, שום דבר לא יעזור. הפוך, אנשים נוסעים שם למקומות כאלה, חוזרים יותר מדוכאים, מסכנים, אחר כך צריכים טיפול נפשי. אחרי תאילנד ראיתי כמה פעמים, אדם צריך טיפול נפשי אחרי שנוסע לתאילנד. אם יש לו איזה קשר עם הקדושה, זה אחר כך היה זה זה, זה, זה שלושה חודשים של טיפול נפשי לפחות. אז הבן אומר זה השורש של השמחה. השורש של השמחה זה שאדם משיג את האמונה בקדוש ברוך הוא, אבל לא רק שהוא עושה את הכל, גם שהכל לטובה. אז הבן אומר אי אפשר להגיע לזה, אי אפשר להגיע לבחינה הזאתי, אלא שמוציאים את המלכות, זה הנפש, זה החיות, זה הרצונות שלנו, זה הרגשות שלנו להוציא את זה מבין העקום. בין העכו"ם הכוונה בין הגלות של התאוות של המידות הרעות ככל שאדם זוכה להוציא את הנפש שלו לאט לאט הוא זוכה להכיר את הקדוש ברוך הוא כשהוא זוכה להכיר את הקדוש ברוך הוא על ידי זה הוא זוכה לשמחה כי זה סוד השמחה הדבר הזה אז רק נתחיל את הפסקה הבאה רבנו אומר ואיך זוכים להעלות את הנפש מהגלות של העכו"ם אז רבנו אומר על ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם בעזרת השם אנחנו עוד נראה את הנקודה הזאת אבל רק ניגע בצד אחד של הדברים באמת יש שאלה למה רבנו אומר וידוי דברים לפני תלמיד חכם ולא רבנו אומר בפשטות וידוי דברים לפני הקדוש ברוך הוא אז זה צריך להבין את הנקודה הזאת אבל רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול בשעה שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא ואומר לקדוש ברוך הוא טעיתי חטאתי אביתי פשעתי אבל חטאתי אביתי פשעתי לא להגיד את זה בחיצוניות, זה בגלל שיש אחרי שמונה עשרה יש שם סדר, סדר להגיד חטאתי, אביתי, פשעתי, זה לא מספיק, זה גם טוב שאדם ברוך השם עומד בבית כנסת ואומר חטאתי אביתי זה גם כן עשה משהו, אבל זה לא התכלית, זה לא, זה לא הנקודה, הנקודה היא שאדם יבין במה הוא חטא ובמה הוא באמת פשע, מה זאת אומרת, אבל, אבל ברוך השם אני לא חטאתי ולא אביתי יכול להיות שבאמת בחטאים לא עשית, יכול להיות, ברוך השם, זה בדור שלנו זה גם כן צדיק גדול, אבל במידות, בתאוות, בהקפדות, בדיבור לא, לא נכון כלפי השני, אתה יכול לדעת, ש, אתה יכול להעיד שאתה, הכל בסדר אצלך? לא הקפדת, לא דיברת לא יפה לאף אחד, לא כעסת על מישהו, לא הלכת ברחוב, בחצי רחוב שרפת בעיניים שלך, בתאוות שלך, תיקח את זה, אל תתבייש בדבר הזה, הפוך, חטאתי אביתי פשעתי באמת זה שאדם יודע על מה להגיד אם אדם לא יודע על מה להגיד, אני לא יודע שהמידות שלו לא מתוקנות אז הוא לא, הוא לא מתחיל באמת במושג של וידוי דברים וידוי דברים זה שהכוונה שאדם יודע וצריך לדעת אם אדם יודע, גילו לו משמיים שהוא הגיע למדרגה של רבי שמעון בר יוחאי ושל רבנו והוא השיג את מדרגת היחידה הוא פטור מחטאתי אביתי פשעתי אבל אנחנו כולנו עדיין לא הגענו לרבי שמעון בר יוחאי ולא הגענו להיות במדרגה של רבנו אז אנחנו צריכים לדעת ש שפותחים לאדם את הדעת האמיתית אז האדם רואה איפה אני בכעסים איפה אני בהקפדה איפה אני בגאווה הרבנו אומר האמת היא התחלת ויסוד כל האמת זה שאדם ידע איפה הוא מונח אז לפני כמה זמן שאלתי את מי מישהו תגיד יש לך חטאים? הוא אמר לי ברוך השם לא פשעים לא אמרתי לו למה אתה אומר חטאתי אביתי? הוא התבלבל, הוא אמר לי, אני לא יודע באמת. אמרתי לו, אני אתן לך רעיון. אולי אתה שליח ציבור להוציא ידי חובת את החילונים שלא יודעים להגיד את זה, אולי אתה צריך להגיד את זה בשביל החילונים. הוא אמר לי, זה רעיון, אפשר לכוון בזה? אמרתי לו, בטח, זה כוונות של הארי. מעכשיו, כל פעם שאתה אומר, חטאתי, אביתי, פשעתי, תכוון להוציא את כל החילונים ידי חובה. אתה תתקן את כל הדור. אמר לי, תגיד, אתה מדבר איתי ברצינות? אמרתי לו, לא, לא, יודע, אני לא דיברתי איתך ברצינות. <laughs> <laughs> <סיע> <laughs> אמרתי לו, אתה באמת חטאת, א� במידות במחשבות לא טובות בהקפדות בתאוות אתה אמרתי לו אתה יודע כמה תאוות יש לך ב, ב, בתוך הלב שלך אם אדם אדם צריך לבוא עם זה עם זה לווידוי דברים הבן אומר שאדם יודע את החסרונות שלו את הפגמים שלו ו, ועל זה הוא עושה וידוי דברים לא עושה וידוי דברים להוציא את השכן החילוני שלו זה אף אחד לא ביקש ממך להיות שליח ציבור לחילונים אל תדאג הקדוש ברוך <עד> הוא כבר ידאג לחילונים לא אתה צריך לדאוג אתה אדם צריך לדאוג לעצמו לא לאחרים אלא אם כן הוא כבר במדרגת יחידה דה יחידה, זה משהו אחר אבל uh, ברוך השם זה קצת uh, מהדמיון הזה קצת יצאנו שאנחנו ביחידה דה יחידה. אז אדם צריך לעשות וידוי דברים על המציאות שלו באמת ולפני אם, אם הלכת לעשות התבודדות היום והרגלו לך שאתה בעל תאווה אתה בעל גאווה או, או, או אתה כעסן גדול אתה צריך לעשות סעודת הודיה אחרי התבודדות כזאת שמגלים לך כזאת אמת אתה צריך לקחת כמה רוג עליך לשדה ולעשות בורא מיני מזונות לבורא בורא מיני מזונות להגיד לקדוש ברוך הוא אני עושה סעודת תודעה, שגילית לי איפה אני נמצא באמת עד עכשיו הייתי בדובייה חשבתי שאני כבר צדיק יסוד עולם אני רק, רק צריך לתקן את החילוני ואני אביא את המשיח <laughs> אז, אדם, אדם, אז זה מה שרבנו אומר וידוי דברים רבנו בהמשך אומר שזה משנה את כל הצירופים לטובה וידוי דברים זה משנה את כל צירופי הנפש לטובה, זה משנה את כל הנפש של האדם. וידוי דברים זה, זה דבר מאוד מאוד עוצמתי, וידוי דברים. אדם יכול את כל הרע שבתוכו לעקור, לזכות לכל התיקון שלו על ידי וידוי דברים. אבל, רבנו אומר, אבל שזה יהיה וידוי דברים אמיתי, לא וידוי דברים דמיוני, ולא אה, מצוות אנשים מלומדה. בסדר, אחרי תפילת שמונה עשרה, כולם בבית כנסת אומרים חטאתי אביתי, אז מה, אני לא אגיד, מה, לא, לא נעים לי, מה, לא נעים לי מהציבור מה פה. זה אסור, אסור להיבדל מהציבור זה, תעשו לכם אגודות אגודות. אז אני אומר, חטאתי, אביתי, פשעתי. אל תגיד את זה בגלל זה. תגיד את זה, חטאתי, אביתי, פשעתי, אחרי שתעשי קצת התבודדות, התבוננות, ותראה על מה אתה באמת צריך להגיד. שאדם יודע, הוא רואה, אני כעסן, אני בעל גאווה. אני המקפיד הכי גדול בדור. אני בעל המחלוקת הכי גדול בדור. שאדם יודע את זה, ועל זה הוא אומר לקדוש ברוך הוא, סליחה, תמחול לי שאני כזה. הדיבור הזה רבנו אומר, זה נקרא וידוי דברים אמיתי העניין של יפה תלמיד חכם זה עוד עניין זה, זה, זה הוידוי דברים הזה עושה צירופים רבנו אומר זה עוקר את עוונותיו של האדם משורש הנשמה שלו העצמות שרבנו אומר בהמשך זה, זה משנה את כל הצירופים בפנימיות של, של הנשמה של האדם לטובה שאדם אומר את זה אבל בתנאי באיזה תנאי שאדם יבוא עם אמת לקדוש ברוך הוא ברגע שאדם בא עם אמת אז כל הצירופים, של ה... כל הצירופים שבתוך הנשמה של האדם הכל משתנה לטובה מה זה הצירופים? כוחות הנפש שלו משתנים מהיצר הרע של העולם הזה זה מתחיל להשתנות ל... ל... לטובה אבל התנאי, התנאי שאדם יגיד את זה באמת להגיד את זה באמת זה שאדם שנזכה שהקדוש ברוך הוא יפקח לנו את העיניים זה אמר לי לפני שנים אמר לי אדמור מפוריסוב שהקדוש ברוך הוא לא מצפה שהאדם יהיה מתוקן בכל מידותיו בעזרת השם בתכלית כן אבל לא עכשיו לא מיד לא בחודש הקרוב זה ברוך הוא לנו זמן תתקנו את, את עצמכם אבל הוא אומר אבל אמר לי האדמו"ר מפוריסוב אבל מה על מה הקדוש ברוך הוא מקפיד? הקדוש ברוך הוא מקפיד על, המי, על הדמיונות של האדם אם אדם מדומיין שאצלו הכל בסדר אז זה הקדוש ברוך הוא מקפיד לכן וידוי דברים כוונת הדברים זה שאדם יודע את האמת אדם רואה, מזהה בתוכו, מכיר בתוכו את האמת, ועם זה הוא בא לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ודיבור כזה משנה את כל הצירופים, ומשנה את כל שורש הנשמה של האדם לטובה. יהיה, רצון שאני אשכה לזה.